משמעותי שקורה לבן אדם. מהיום שהוא נולד, הוא נולד לתוך זה, גודל עם זה, מתפתח בתוך זה, ואחרי זה מקים משלו. מקום שבו תמיד זוכרים אותך בתור הילד, למרות שאתה כבר מזמן התחלת להאפיר בצדדים. האושר היותר עליון שמתחבר למגמה הכוללת, והכל בתנאי שהם לא מרגיזים יותר מדי. סיבה טובה לקום בבוקר. בשבילי זה כמו העסק שלי. משקיע, מפנק, וואלה עוד פעם מפנק. אני רק מקווה שכל זה יום אחד יחזור אליי. זה אהבה, זה החברים הכי טובים שלי. שלא משנה מה, תמיד יקבלו אותך ויאהבו אותך כפי שאתה, ובלי כל המעטפות וההצטלות והמסביבים ומה רכשת ומה קנית ומה עשית וכל התארים. בשבילי זה מקום שכיף לבוא אליו, שאתה אוהב את האנשים שבו. ידעו גם להגיד לך לפעמים שאתה לא בסדר, ידעו גם לעודד, אבל כשאתה יודע שתמיד יש בסיס, ששם יאהבו אותך כפי שאתה. בסוף, אחרי הכל, אחרי כל העקיצות והדברים והאמירות, בסוף אוהבים אותך כפי שאתה. להיות מוקף באנשים נפלאים, אבל מעל הכל לעסוק בחיבור בין חלקיו השונים של העם הזה המפוזרים ברחבי הגלובוס, ולעשות מעשה ציוני יום יום. הייתי אומר שבשבילי זה למעשה מקור האנרגיה של החיים, שמשם אתה יוצא בבוקר, ממנו אתה שואב ולשם אתה חוזר בערב. מקור השמחה, מקור השפע. אני חושב שזה עמוד התווך של החיים. אוהבים אותך כפי שאתה. זה מקום שצריך לנסוע לשבתות ולקחת בחשבון. כן, צריך לבוא, לבקר, לתמוך, להתמך. זה מקום שהכי כיף להסתובב עם בוקסר וגופייה, ואתה יודע שיקבלו גם את הקרס שמציצה. היא המקום בו אני מרגיש הכי נוח, אבל גם המקום בו אני רוצה להיות הגרסה הכי טובה של. מאפשר לי למצות את עצמי, ומאפשר לי את היכולת להמשיך לשחק כל רגע ורגע. אז מה זה בשבילי? בשבילי זה הכל שולי. אני מפזר את הילדים בבוקר, אני עומד בפקק בדרך למקום שאני הולך אליו, אבל בסופו של דבר, מה שאני מחכה לו כל שבוע זה ליום חמישי, לחברותא שלי עם הרב יגאל והרב אלי, שאז אני לומד איתם את מאמר הדור. כן, זה מה שאני עושה כל שבוע,
וזו השאיפה שלי. השאר, סתם, שטויות. באמת, לא. זה מקום שאני נהנה בו, אני מבטא שם גם את הכישרונות שלי, גם עושה דברים חשובים. השאיפה של חיי, האנשים שאני הכי אוהב, ומי שכיף לי לבלות איתו. המרחב שמאפשר לך להשתמש בכישורים שלך כדי ליצור מציאות טובה יותר. להיות נאהב. וזה מקום שצריך כל בוקר ללכת לעזוב וללכת לעבוד. אז זהו. העבודה בשבילי זה פרנסה, צריך לקחת הרבה זמן מהיממה, ומרביעי זה מהבית, וזה כיף. אם אתה שואל על עבודת השם שלי, זה כבר יותר קשה, עדיין בחיפוש, שנזכה. משפחה זה כמו חברה. הכנסות, הכל הולך למשפחה, הוצאות, הכל על המשפחה. הכי חשוב שיהיה מאוזן תמיד. תביא לי כסף, אני רוצה ללכת לקניון. כסף? לקניון? להפסיק. משפחה בשבילי היא אנשים שאוהבים ללא תנאי, וזה דבר שנותן משמעות.